שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכת. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה. וכל ההתוועדות שבעזרת השם נעשה אחרי זה. כולם יהיו מוקדשים לרפואת רבת בת יהודית חיה. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? מה כל כך מיוחד בהתוועדות הזאת שלא היה בהתוועדות בשבת הקודמת? כי השבת הזאת אנחנו מתחילים את החומש החמישי והאחרון בעצם, שזה חומש דברים. וגם חוץ מזה נמצא בן חזון. ורבי לוי יצחק מברדינסון אומר שבן שבת חזון הזמרים לכל אחד ואחד את בית המקדוש השלישי. והוא מביא משל על אבא שקנה לבן שלו חולצה טובה, חולצה יקרה, חולצה יפה. והוא רצה להראות את זה לכל החברים שלו. אז מה עושה? אז הוא לקח את החולצה והראה לכל החברים שלו ולכולם. את החולצה אז הוא הראה לכל החברים שלו והחולצה והוא חלק על סלולית וזה התלך לך החולצה. טוב, הוא חזר לאבא שלו ואמר לו, אני רציתי להראות את זה לכל החברים שלי וזה יצלח לך. אז אמר זה לא נורא. טוב, עבר כמה שנים טובות, אבא הוא קנה לו עוד חולצה יקרה ומכובדת כמו שאמרנו. ועוד הפעם ללכת לחדים
אז הוא פעם הלך לבית שלו ואמר לו, אבא, אני מצטער, אבל זה יצלח לך, אני מקרה לי. אז אבא אמר לו, לא נורא. טוב, בפעם השלישית, אבא זו, הוא קנה עוד חולצה, והפעם הוא לא הביא לבן שלו. הפעם הוא אמר לבן שלו, אתה, אני שומר לך על החולצה, את תדעך להתאמן לזה. ואני עושה את זה, אנחנו בקודש ברוך הוא. מה זה כל הזמן? אני לא נוחת שלי. שלמה המלך הוא בנה את בית המקדש הראשון. ובגלל גילוי הראיות ושפיכות דמים ועבודה זרה, אז זה נהרס. ואחרי כמה שנים בנו את בית המקדש השני. ובית המקדש השני הוא גם כן. גם כן נהרן. ועכשיו הקדוש ברוך הוא בונה את בית המקדש השלישי. שבית המקדש השלישי בעזרת השם ירד בנוי ומשוכלל כולם, כולו מהשמיים. ולמה בית המקדש השני הוא נהרס? בגלל שנאת חינם. בגלל קמצא ובר קמצא. ומה זה הסיפור? הסיפור היה ככה. זה כתוב בגמרא. שהיה עשיר אחד. גביר בלשוננו. שהחליט לעשות סעודה. ובסעודה הוא קרא לכל העם וכל הרבנים וכל האורחים החשובים. ואותו גביר, ואותו גביר הלך למשרד שלו. אמר לו, תזמין לי בבקשה את קמצא, חברי. טוב. והיה לו חבר שקראו לו קמצא. אבל היה לו גם שונא שקראו לו בר קמצא. וכנראה שהם היו גרים קרוב קמצא ובר קמצא. אז הוא התבלבל. במקום לשלוח את ההזמנה הזאת לקמצא, הוא שלח אותה לבר קמצא. טוב.
אדוני נצלחה, אבל זה מצלחה בכלל. לבר קמתה. והוא חשב, כנראה הוא רוצה לעשות אותי שולם, ולהפסיק להריב. אז בגלל זה הוא שלח לי. טוב. כמובן שהסעודה הייתה. והמיליונר הזה, הוא מסתובב בין כל האורחים וטייל ודיבר ומסתובב ודיבר ודיבר ודיבר. עד שמגיע לברקם וכשמגיע לברקם שזה השונה שלו, אז הכל אז נשחק עליו תצא מפה. הוא קודם כל שאל אותו איך הגעת? אז הוא אמר לו המשרד שלך הביא לי את ההזמנה לבוא, וחשבתי שכנראה אתה רוצה שנעשה שולחן שולם. אז הגעתי ואני שחק עליו פיסים פה, ואז אמר לו בבקשה אל תבין לי, אני מבטח לשלם לך על כל הסעודה. לא, תשאה. אז אני מבטח רק על חצי סעודה. לא, תשאה, אני אצלוק אותך, אני אצלוק אותך, אני אצלוק אותך, לא ככה. טוב, הוא התבייש. והבעלים שהיו שם גם כן רבנים, תלמידי חכמים היו שם. אבל הבעלים שהם פחדו מהגביר, אז אף אחד לא מכלום. טוב, אוקיי. הגביר הנבוך והנבהל, הוא החליט, אחד בר קמת הנבוך והנבהל, החליט ללכת לקיסר הרומאי, שהיה שולט על ארץ ישראל. ואז הוא הלך לבב ואמר לו, היהודים מרדו בך, כולם. ואז הוא שאל, טוב, איך אני יודע שהם מרדו בי? אז בר קמת אמר לקיסר, יש לי רעיון. מה הרעיון? הרעיון זה ככה, שאתה תביא לי קורבן לבית המקדש,
ואם הם כן מקריבים. אתה רק שכנסיקרתי לך. אבל אם הם לא מקריבים, אתה רוב את כולם. כי כולם פה עובדים עליך בעיניים עצומים. טוב. הוא הכיתר הביא לסור. והכיתר הוא גויין, הוא לא מבין בכל ההלכות. אם אין בו מומתו להקרב אותו, אם יש מומתו. אם יש בו מומתו להקרב אותו. אבל אם אין בו מומתו, וככה וככה וככה. הוא כמובן עשה במום בשפתיים והביא אותו לבישם הקדוש, אמר לו, אמר שזה מתנה מהקיסר ושצריך להקריב את השור הזה. פתחו אותו בגלל שיש במום, אז התחיל בכוח בין הרפנים. היו כאלה שאמרו שמפני כבוד המלכות וכבוד הקיסר צריך להקריב. והיו כאלה שאמרו, בשמינו, מה זה אכפת לנו מכבוד המלכות? כתוב בתורה ואיפה להקריב. והרופא בזמימום. ובסוף לא יקריבו. והוא הלך לקיסר ואמר, הנה, הם לא רצו להקריב דווקא קטע גוי. אז הוא הלך ונתן מסור והחריב את בית המקדש. וזה מה שכתוב, שבגלל שינם, בגלל שינת חינם, בית המקדש הוא נהרס. אבל בזכות אהבת חינם הוא ייבנה. וההתוועדות הזאת, אם זה... זה גם כן, ובכל ההתוועדויות, זה גם כן לנשמת הרב יואל כאן, החוידון של הרבי, שאתמול בלילה, אני ולא רק אני, אלא כל חב"ד בארץ ובעולם היו בהלם. למה? כי הרבי יואל כאן, שהוא בעצם היה החוידר של הרבי. מה זה חוידר? אז חוידר זה... מתי שהרבי עשה את ועדויות בשבת, אז לא היה לו רמקול וטייפים ומיקרופון, לא. אז במוצאי שבת או במוצאי חג, אז החוזר הזה, הוא היה אומר מהזיכרון. כל ההתוועדות ומעלים את זה על הכתב. אז אתמול הוא הסתלק. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות שבת פרשת דברים. ואין סבת חזון שמרים לכל אחד ואחד
את בן המקדוש. בתקווה גדולה שרפה ועוד נתקחה אפילו לפני תשעה באב. או מחר בבוקר נתקה כולנו ביחד לעשות התוועדות עם הרבי. בעזרת השם כשבית המקדוש ייבנה, אז הוא ירד על המסגד, על מסגד אל-אקצא ירד ובום. ואת כל הערבים הם יהיו בהלם, שהם יראו בניין של ענק של 300 קילו בערך, הורס להם את המסגד לגמרי. ונגמור את ההתוועד הקדות שבתקופה גדולה שתכף מיד מאמין נתקה כולנו ביחד לעשות התוועדות עם הרבי בעיר הקודש. שדיבור שלהם פה, אני עכשיו נמצא בירושלים, בעיר הקודש, שדיבור פה בירושלים ובהר הקודש, שזה בהר הבית, ובבית המקדוש השלישי, ותכף ומיד מאמין, לחיים, לחיים ולברוכים.